זוכר, המוח שלו 7-5, תזכר. הייתה לו חגורה שחורה יפהפייה פה. אחר כך, במקרה, אחד החברים צעק, חבר'ה, לפני שיקחו אותו, אני רוצה להוריד לו את החגורה השחורה. הוא הוריד לו את החגורה השחורה לקו שלו. החגורה יפהפייה הייתה, הוא לקח את החגורה שלו. היו שבועים, היו נשים לחוד וגברים לחוד. פתאום אחד בשם רז, פתאום הוא רואה אחד עם נעליים של גבר ולובש שמלה. אז המפקד היחידה שהוא היה מפריק, הוציא אותו הצידה. אני עמדתי אחרי המחבל הזה, זרסה הצידה, נתן לו 3 כדורים בראש, חיסל אותו. המון המון הרוגים היו, המון, עד שאספנו אותם. זה לקח יומיים עד שאנחנו סילקנו את הגופות. לא, למה פחדנו שיבואו, יצלמו וילכלכו את השם של הזה, מבינה? רצינו להעלים אותם.